מתחננת. כי חבר'ה, אתם מגבירים, אתם חייבים להגביר מהירות, אתם טסים ממש לאט. קחו עכשיו בראש, יירות 220. טווח 7 מיילי, כן, אבל אתם מאוד... לא, אבל זה עושה את כל הכיף לגמרי. בסדר, נו, נגיד שאנחנו רואים אותו. הוא טס 514. איזה? תן מעבר, עזוב את ההפצצה קודם. יירות 150, אז אם הוא יירות 150, קדימה. הוא ימש אלינו? אוקיי, אם הוא ימש אלינו, תוריד אותו. הוא ימש אלינו, תוריד אותו. או שלא, לא, אל תירא, הוא לא ימש אלינו. Sorry. Okay. Flavio, you are on ground? Fighters left. Because Mac is nearing Kish Island in an A10 and he's seeing two fast movers taking off on his TGP, he's 40 miles out. He just killed two fucking planes in A10. okay, Viv, Shomer? יופי, אבי, כל הכבוד. שחר, דרך את המטרה?